ערב טוב הכולם, ערב טוב מירב, שמי טובה גולדפיין, דוקטור טובה גולדפיין. שלום מירב, ערב טוב. שלום טובה, ערב טוב. אהלן, אז ברוכים הבאים לכל הצופים שלנו, לתוכנית השבועית שלנו, כרגע היחידה בישראל שעוסקת בריפוי עצמי, על כל שלל התחומים השונים שמתלווים לזה. היום אנחנו נגיד ערב טוב ושלום לאורחת המהממת שלנו היום, רוני לפידות. היי רוני. טוב, אהלן, איזה כיף להיות פה. אני ממש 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 מתרגשת. גם אנחנו מתרגשים ביחד. אני אגיד שתכף כמובן נציג אותה, את רוני, יותר לעומק. רוני פה, כמובן בתוכנית הזאת בעצם מדי שבוע אנחנו מארחים או רופאים או מטפלים או אנשים שהבריאו ממחלות וממצבים רפואיים, סיפורי הבראה, בשביל לתת לכם גם ידע, גם השראה וגם תקווה. ורוני עונה על הקטגוריה של סיפורי הבראה, ואני אישית הכי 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 מתרגשת מסיפורי הבראה, כי אני אישית לפני 15 שנה שרציתי לצאת למסע של ריפוי עצמי, סיפורי הבראה של אחרים זה מה שנתן לי את הדחיפה, זה מה שנתן לי את הבוסט, זה מה שבנה אצלי את הזרעים של האמונה שאני הקטנה שלא מבינה כלום ולא יודעת וכלום ברפואה וגוף נפש, יכולה גם אני לרפא את עצמי. אז סיפורי הבראה מרגשים אותי תמיד. אז תודה רוני שבאת בעצם לחלוק איתנו את הסיפור שלך משני מצבים רפואיים, לא אחד, רוני היום תחלוק איתנו בשני מצבים. אז אנחנו נציג אותך, נכון נציג אותך רוני? כיף, בוודאי. אז בעצם רוני, שלום לקרן, שלום לאתי, אלן, תודה שהצטרפתם אלינו ולכל שאר הצופים. אז רוני, בהגדרה שלה, היא יועצת ואסטרטגית לניהול קריירות ומשאבי אנוש בעידן החדש, והיא גם בשנים האחרונות, היא גם מלווה אנשים בתהליכי שינוי וריפוי. נכון? נכון. נכון מאוד. נכון מאוד, כן. אז עוד פעם, אז אנחנו מאוד שמחים שהצטרפת אלינו. ועם מה בא לך להתחיל? יש לך בעצם היום באת לספר לנו על שני מצבים שמהם ריפאת את עצמך, ושוב, כמו שאנחנו אומרים כל שבוע, ריפוי עצמי זה לא לבד, זה גם תודעה שלמה, וגם לדעת באיזה אנשי מקצוע להיעזר, אבל יהיו לך שני מצבים שמהם ריפאת את עצמך, אז עם מה בא לך להתחיל? אני אתחיל עם המיגרנה, עם האורה, כי זה בעצם מה שהיה הראשון. כרונולוגי. כן, כרונולוגי. גם יש סיבה שיש רצף של דברים שקורים. אז אני אתחיל פשוט מהסיפור. יאללה. אוקיי. אז אנחנו מדברים על שנת 2010. הייתי אז סמסטר ב' של שנה ראשונה בתואר במדעי ההתנהגות. באקדמית ביפו, שהלכתי אגב ללמוד אותו שלא מתוך נביאה פנימית, לא מתוך תשוקה אמיתית, אלא מתוך... Can I ask בת כמה את? הייתי בת 27. When you had the migraines? Yes, I think so. עשר שנים, אני לא כזה מסובך. כן, אז 26. אוקיי. ובעצם התחלתי לחוש תופעות של איבוד החושים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שיכולתי לנהוג על הכביש ופתאום לא ראיתי את כל החלק התחתון של המכוניות שמתחתיי, שמלפניי. איבדתי את היכולת להבין מילים, כלומר דיברו אליי ולא הבנתי מה רוצים להגיד לי, פתאום לא הבנתי מה זה המילה לצורך העניין תפוח. התחלתי לדבר ג'יבריש. השפתיים נרדמו, הגפיים נרדמו, ממש איבדתי את האוריינטציה, איבדתי את כל החושים הפיזיים שלי. זה נורא מלחיץ, בעיקר כשאתה באמת במצב של נהיגה, לצורך הדוגמה. הכל קרה תוך כדי? הכל קרה תוך כדי, זה מתחיל ממשהו אחד, וטיק טיק טיק טיק, תוך כמה דקות, כל האוריינטציה פשוט נעלמת. הסתכלתי במראה ולא ראיתי צד שמאל לצורך העניין. ראיתי שחור פתאום, המון תופעות של איבוד החושים מאוד מאוד מלחיץ,
שעה שאין בעצם את האפשרות לתקשר, אתה גם לא יכול להגיד מה קורה לך. אנשים, המשפחה שלי, הגעתי הביתה ואני מנסה להגיד מה לא בסדר איתי, ואני לא מצליחה להגיד. זאת אומרת, גם את המשפחה זה מאוד מאוד מלחיץ, כי לא יודעים מה לעשות איתך. ואחרי שעה של חוויות כאלה, מיגרנה, מהקשות שיש, קשה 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 של דפיקות בתוך המוח, אי אפשר לעשות שום דבר, זה פשוט השבטה. נכנסים למיטה, חושך, אי אפשר לדבר עם אף אחד, להסתכל על הטלפון זה משהו שהוא בלתי אפשרי. אני זוכרת אפילו בפעם אחת שלקחו אותי למיון במצב הזה, ניסיתי לסמס לחברה שהייתי צריכה להיפגש איתה, כלומר המוח כביכול עוד ממשיך לחשוב, ממשיך לתפקד, אבל אתה לא מצליח לבטא את עצמך, ורק אחר כך אני חשבתי שאני כותבת בסדר, רק אחר כך כשיצאתי מההתקף וראיתי מה כתבתי, זה היה ג'יפיש, כלומר אותיות לא קשורות. וואו. כן, חוויה מאוד קשה. זה קרה לי שלוש פעמים בהפרשים של כמה שבועות, כלומר התקף, ואז הגוף חווה טראומה, אז בעצם שבוע של חוסר תפקוד, וכל שלושה שבועות התקף כזה, במשך, זאת אומרת חוויתי את זה שלוש פעמים. כל פעם הגעתי למיון, עושים בדיקות ואומרים לי, הכל בסדר, אין עניין נוירולוגי שאפשר לזהות אותו. בשלב... בעצם מגיעות אחרי ההתקפים האלו? נכון, המיגרנות מגיעות אחרי ההתקפים. Did you notice that there was some stress before each incident that you can look at and say this happened and my body okay. טוב שואלת את רוני, האם היא שמה לב שלפני כל התקף, האם היה איזה סטרס בחיים שלה, האם היא שמה לב לקורלציה בין מתי כל התקף קרה? אז כן, באופן כללי אני יכולה להגיד שחייתי חיים בתקופה ההיא מאוד מאוד לא מאוזנים, כלומר, למדתי, אז הייתי הולכת כל יום ללימודים, זה היה לימודים במשך כל השבוע, מ-8 בבוקר עד 2 בצהריים, 2 וחצי הייתי נוסעת לעבודה, 8 בערב מגיעה הביתה, גרתי אז בתל אביב, עושה עבודות, שיעורי בית, מנקה את הבית, כל מה שצריך לעשות, עד 2 בלילה, וחוזר חלילה. זאת אומרת, אורח חיים מאוד מאוד לחוץ, מאוד לא בריא, ואני מדברת רק על, על הסדר יום. אם אנחנו מדברים על הרמה הרגשית, אז גם ברגשי, מצב של פחד קיומי, פחד מהעולם, קימה בבוקר עם קוצר נשימה מהחיים. אין גם במודעות לדברים האלו, אז? או שזה אני... משהו שאת יודעת להגיד בדיעבן? כשאת קם בבוקר... דווקא שאני... ידעתי שאני חווה את מה שאני חווה, ידעתי גם שאני חיה בצורה שהיא לא מאוזנת, אבל לא ידעתי עדיין לעבוד עם זה בצורה מודעת. כלומר, לא הייתי באופליין, ידעתי מה קורה לי, ידעתי שזה לא בסדר, ידעתי שזה מוקצן, לא ידעתי איך לשנות את זה, גם לא רציתי. זה היה העניין של החוסר מודעות שהיה שם. ובעצם אחרי החוויות האלה, הלכתי להתייעצות עם נוירולוג מקצועי, שההבחנה שלו, וזה מרב, כשדיברנו אז אמרנו שזה באמת מעניין, שההבחנה שלו הייתה שאין עניין פיזיולוגי להסתמך עליו, כלומר אין סיבה פיזיולוגית שבגללה זה קורה, זה קורה בגלל סטרס, בגלל חיים לא מאוזנים, בגלל מצב נפשי ומחשבתי שהוא לא תומך. אז א', זה היה באמת מעניין לשמוע את זה מדוקטור, מפרופסור שהוא איש מקצוע קונבנציונלי לכל דבר, אבל אז... שנרדם את הנפש ישר. נכון, אבל אז בעצם הבנתי, אוקיי, אם האיתות הפיזיולוגי באמונה שלי הוא המקום האחרון שאליו מגיעים כשבן אדם ממשיך לעשות משהו או להתנהל בצורה שהיא לא מטיבה איתו. זאת אומרת, יכולים להיות איתותים שלא שמתי לב אליהם, והמשכתי, המשכתי, המשכתי, עד שהגוף אומר, סטופ, פשוט תעצרי. ובנקודה הזאת הבנתי שאם גם הדוקטור אומר שזה עניין של סטרס, אז אני צריכה לעשות עם זה משהו, וזה דורש ממני שינוי. שינוי של הסתכלות על דברים, שינוי של מחשבה, שינוי של רגשות, תכף אני אסביר מה בדיוק, איך בדיוק התנהלתי, וכמובן שינוי של דפוסי התנהגות. אז אם אנחנו מתחילים... לא יצאת מהנוירולוגים תרופות, כמו שבדרך כלל... יצאתי כן עם תרופות, אבל הן תרופות שהיו צריכות לאזן לי את המערכת. כלומר, יצאתי ממנו עם שני כדורים כימיים, שהייתי צריכה לקחת על מנת לא לחוות יותר התקף.
ובמשך 3 שנים לקחתי את הכדורים האלה ופיתחתי בהם תלות, כי בעצם כל כאב ראש הכי קטן או כל סחרחורת, זה שלח לי לחץ שעוד שנייה הולך לבוא התקף. אז אתה מפתח תלות בכדורים, כי אתה לא סומך על עצמך שאתה יכול לאזן את עצמך, אז עוד לא היו לי הכלים האלה. תכף אני מגיעה ל... נגיע לזה גם בהמשך. בדיוק. אז יתן לי שם כדורים כימיים, נכון. אבל גם עם הכוונה, כלומר הוא נתן לך גם פתרון ביולוג, פיזי, וגם הכוונה הזה בסטרס. נכון, נכון. ואז בעצם הבנתי, התחלתי מהדבר הכי קל, שזה הכי קל עבורי, אני מניחה שאנשים מתקשים יותר לעשות תהליכי שינוי רגשי ומחשבתי, אז מתחילים מהאורח חיים, בוא נגיד ככה, שהבנתי שאני צריכה להתאזן, אני לא יכולה לחיות בקצב הנורא גבוה הזה כל הזמן, אני צריכה להיות יותר קשובה לעצמי, אני צריכה להבין מה מתאים לי ומה לא מתאים לי. עכשיו, כשאני מסתכלת על ההקשרים, אז אני רואה, שהלכתי ללימודים ההם אז, שלא מתוך מקום שבאמת רצה את זה. זאת אומרת, הלכתי ללימודים מתוך לחץ שהופעל דווקא לא מהמשפחה, פחות מהמשפחה, יותר מבחוץ, יותר מהסטנדרטים, יותר מ... נורמות וציפיות. נכון. ואני רואה את זה ממש כמו תופעה שהיא שלפה אותי מהחיים, כי אני לא הצלחתי לחזור ללמוד, אני לא הצלחתי לסיים את השנה הראשונה, ואני לא הצלחתי לעבוד, ולא הצלחתי לעשות שום דבר, וגם לא הצלחתי להמשיך לגור בתל אביב. עכשיו אני אגיד שמאוד לא אהבתי לגור בתל אביב, אני עברתי לתל אביב בשביל הלימודים, ואני הלכתי ללימודים מתוך סיבות שהן לא מסונכרנות עם הרצונות האמיתיים שלי. אז באמונה שלי, לא הייתי מודעת אליהם, אז באמונה שלי, כשאנחנו עושים בחירות כאלה, אז זה לא מוכיח את עצמו. ואז משהו קורה כדי, אם אני לא יכולה להחליט לבד להישלף משם, או להגיד, קאט, אני מפסיקה כי זה לא מתאים לי, ולא באתי מהסיבות הנכונות, אז משהו חיצוני קורה שהוא כמו דוחף אותנו לקיר, גב לקיר, כדי שנייצר תנועה של שינוי. וזה מה שקרה שם. עכשיו, אם אני מסתכלת גם על הסיבות, למה דווקא מיגרנה בראש, למה דווקא אורה, עיבוד החושים, אז המיגרנה, מה שהיא עושה, היא עושה שאט דאון למערכת. אני הייתי בן אדם שחושב נונסטופ על דברים, ותוכן לעצמו את המוח, ואפילו אני זוכרת מצבים שכבר קרה, כבר עשית, למשל שלחת הודעה, אחרי זה הייתי קוראת ומשחזרת את ההודעה הזאת מיליוני פעמים, מה יש לך כבר? זה אי אפשר לשנות את זה כבר, זה נשלח. תפסיקי לטחון את המערכת שלך. או כל מיני מחשבות. ססת כזאת שלא מפסיקה כל הזמן. ססת, נכון? מה יהיה? ומה חשבו עליי? ומה יגידו? וכל מיני מחשבות שהמערכת פשוט, הגוף שלנו הוא נורא חכם, ואני גם מאמינה בזה שאנחנו נשמה בתוך גוף, אז גם הנשמה שלנו מאוד חכמה, והם מאותתים לנו, הם מדברים איתנו. אז הקריאה הייתה, בוא נעשה לה שאט דאון, נוריד את השלטר, כי אחרת היא לא מצליחה לצאת מהסבסבות האלה. You know what your system said? Your system was saying, you're not being nice to yourself, you're not being self-compassionate, you're being self-critical, I'm going to have to give you a message that says to you, please, stop beating yourself up. Right. It's very true. ואני אגיד שהקטע של החוסר אהבה לעצמי וחוסר קבלה לעצמי, הוא בא לידי ביטוי בצורה חזקה הרבה יותר בעניין של וירוס הפפילומה, אז אנחנו תכף נגיע לזה. אבל אם אני נגיע לחוסר האהבה של עצמי. בדיוק, חכי. אבל אם אני רגע נשארת בעניין של המיגרנה, ועכשיו אני אדבר על האורה בעצם, שזה חוסר אוריינטציה, אז אני בעצם אז, את אומרת חוסר אהבה עצמית, זה היה חוסר בכלל אמונה בעצמי, כלומר לא שמחתי על עצמי, לא היה שם עוגן פנימי שיכולתי להסתמך עליו ולהגיד רוני, יש לך את עצמך, אז הייתי כל הזמן תלויה בעוגנים חיצוניים, חיפשתי את עצמי בחוץ כל הזמן, אוכל בחוץ, וכמו שאמרתי, לימודים ועבודה, ורק לא להיות בתוך הבית, תרתי משמע. אוקיי? ואז כדי לפתח את היכולת לסמוך על עצמי ולהקשיב לאינטואיציה שלי, אני בן אדם עם חושים מאוד מאוד חדים, אבל לא שמעתי בדיוק, ואני יכולה גם לשתף שבגיל מאוד צעיר הייתי כבר מתקשרת, כלומר קיבלתי כבר מסרים
בוא נגיד ממימדים אחרים, אוקיי? אני קצת גולשת למימד הזה, אבל, ועשיתי לזה, אני לא רוצה לשמוע, אני לא רוצה לראות, זה נורא נורא הפחיד אותי, וזה הרחיק אותי מהתחום. אחרים שאולי לא מהתחום הזה, נקרא לזה אינטואיציות מאוד מאוד חזקות, חזיונות, שפשוט באים, והיה לך את זה, זה מה שנקרא החוש השישי, ואת לא היית מחוברת לחושים האלו, פשוט רציתי להעיף את זה ממני, נורא נבהלתי מזה, ולכן התרחקתי מעצמי. אז האורה, שהיא בעצם אומרת לך, חמודה, אין לך ברירה עכשיו, אין לך ראייה, את לא יכולה לדבר, את לא יכולה להסביר את עצמך, אל תרגישי בידיים, ברגליים, בשפתיים, ופשוט התחברי פנימה, תתחילי לסמוך על עצמך, תתחילי לפתח את החושים הפנימיים שלך, תתחילי להקשיב למה שהאינטואיציה אומרת לך. הגיע הזמן. אז בעצם נקרנו לך את החושים החיצוניים כדי שתתחילי להשמיש מחדש את... You know what it equals, what happens to a lot of us when we get overwhelmed? We just numb out. We call it like nimalim. נכון. And it's our way of saying, I can't deal when you came around and said, wait a minute. It's almost like you better deal. You better give a shit about yourself. בדיוק. אין לך ברירה יותר. בדיוק. עכשיו, זה... היה לי משהו אוקיי, היום מירב הציגה אותי, אז היום מה שאני עושה, אני גם מטפלת באנשים טיפולים אנרגטיים וטיפולים שקשורים להבנה של תכלית, כלומר יש סיפור שאני נתקל בו בחיים, מה הסיבה שלשמו הוא הגיע, ועל ידי הבנת המשמעות שמתחת למה שאנחנו רואים בעין, אנחנו יכולים ליצור שינוי ובעצם לרפא את עצמנו ולשנות את החיים שלנו. אז מגיעים אליי אנשים בכל מיני תחומים, אבל המיין אישו שלי, אני בעצם יועצת ואסטרטגית לניהול קריירה, אני מרצה על עולם העבודה החדש, ופיתחתי שיטה שהיא מביאה, היא עוזרת לאדם לגלות את הייעוד התעסוקתי שלו. עכשיו, הייעוד התעסוקתי זה בעצם המהות שלו בחיים האלה, מה הוא בא לעשות פה. אני לא יכולתי להתחבר למקום הזה ולעזור לאנשים אחרים להגיע לשם, אם אני לא עושה את זה עם עצמי קודם כל. כלומר, זאת הייתה הנקודה שבה אמרו לי, חברה, את צריכה להתחיל להתחבר לעצמך. יש לך את היכולות האלה, יש לך את האינטואיציה הזאת, את לא יכולה יותר להתעלם ממנה. תתפסי על הכיוון שלך, כדי ש... היום מהמקום שבו אני נמצאת, אחרי הדברים שעברתי, יש לי גם את הפתרונות, גם אני יכולה להושיט את היד לאנשים אחרים, שלא ממגדל שן, אומרת, הייתי שם, חוויתי, אני יודעת מה הם עוברים. כן, כן. אוקיי, אז בואי בעצם... I will ask, before this, before you share with us about the second thing, and... So... There were things happening in your present life, which was a message. But, and you mentioned when you were younger, you were very sensitive and you kind of stuffed that part of you, or maybe people in your life, like my father would say to me, are you having your period? Are you so sensitive? Like he would, and I would be critical. He'd just be like, what's going on with you? But I would perceive that as critical. So were there people, when you grew up, was there people that didn't really get you and you maybe felt a little bit? ההפך הגמור. אני באה ממשפחה שהיא מאוד מאוד תומכת והיא מאוד מאוד פתוחה והתקשורת נורא ישירה וכל הזמן הבינו אותי. כלומר, לא הרגשתי לרגע שלא מבינים אותי, ואפשר לקרוא לזה, באתי להגיד, זה המזל הגדול, אבל גם בזה אני לא מאמינה שזה מזל. כלומר, אני מאמינה שאני בחרתי מבעוד מועד, בלי לדעת עוד, לפני המודעות, להיוולד לתוך משפחה, היא תהיה תומכת את התהליכים האלה. וזה באמת משהו שאפשר לי לחקור בעצמי מה אני עוברת, מבלי להיכנס להיסטריה ולהיבהל מזה, ולא להרגיש... מבוקרת או שאני לא בסדר, ואז מהמקום הזה ליצור גם את הפתרונות. כן, אז בואי נחזור רגע לנקודה בזמן בעצם, בכל זאת לאנשים שרוצים להבין רגע, אז מה היא עשתה בשביל לרפא מעבר כמובן להבנה של מה שדיברנו, למה מיגרנות, למה בנקודת הזמן הזה, למה דווקא הרי, מלא אנשים סובלים מיגרנות, לא הרבה סובלים מיגרנות עם אורה, עיבוד חושים, אז הבנו את זה, אז בעצם מה עזר לך אבל להגיע לתובנות האלו, כי זה תובנות מאוד חכמות והם עזרו לך גם בעצם להעביר את המצב, כי הקשבת להם, אבל איך בעצם, מי עזר לך להגיע לזה, מה עשית עוד בפועל בשביל בעצם
לצאת מהמצב הזה ולוודא שהוא לא יחזור, ואז נוכל לעבור בעצם לדבר השני שהגיע, שהוא כמובן המשך של הדבר הזה. אוקיי. אז בשנייה... לאט, אני אשתדל. אני אשתדל. אז בשנים ההם, קודם כל, באופן כללי, באתי מבית שהוא תמיד דיבר מודעות, ותמיד היה שם את המעבר. כלומר, אני מאמינה שיש עולמות נוספים מעבר למה שאנחנו רואים בעין, ושמה שבאנו לעשות פה זה ללמוד ולהתפתח, ואנחנו לומדים ומתפתחים דרך שיעורים, דרך סיטואציות, דרך דברים שדרכם אנחנו נוכל ללמוד על עצמנו. אני תמיד נותנת, שנייה אני אענה מרב, אבל אני תמיד נותנת את הדוגמה הזאת של, אם אני מסתכלת על הגב שלי, אני לא יכולה לראות אותו בלי מראה. אז איך אני אראה איזה מאפיינים יש בתוכי, רגשות, מחשבות, אמונות, שהם לא מטיבים איתי, אם לא על ידי סיטואציה חיצונית, או בגוף, או חיכוך עם מישהו, או בעבודה, או שקורה, שדרכו אני יכולה להבין, ואז להתחיל לעבוד עם זה. זאת אומרת שהמיינדסט הזה, הוא היה אצלי, built in. אני גדלתי לתוך זה. וכל החיים שלי אני הלכתי לאנשי מקצוע, שהם לא היו רק במיינסטרים. כלומר, אלטרנטיביים, וקיבלתי את היכולת להסתכל על דברים מזוויות שהן לא קונבנציונליות. תכף נגיע לאוניברסיטה. כן. כאילו, זה היה הבסיס שלך, אבל לצורך העניין, החיים הרחיקו אותך משם, כי עובדה שהגעת לאיפה שהגעת, שהוא מקום שאיך את אומרת, הוא רחוק מעצמי. אבל הבסיס הזה אפשר לך לחזור בעצם לשם. Right, but at some point you disconnected. If you came from a good, yeah, like what was the disconnect? What was the disconnect? חוסר החלה רגשי של החיים האלה. החיים האלה נכוו לי כמשהו שהוא עול, כמשהו שהוא ג'ונגל, כמשהו שהוא נורא מפחיד, ומה אני עושה פה בכלל? אני לא בנויה לדבר הזה. זה בעצם מה שגרם לי להתנתק, כי חשבתי שזה מקושר. בעצם שנים קדימה, כשהתחלתי להתחבר לעצמי מחדש, אז התחלתי להבין שמה שאני אמורה לעשות כאן, זה בעצם לחבר את המערכות, לקחת שליטה על הנפש שלי, על המחשבות שלי, על הגוף שלי, ואז בעקבות זה ליצור את המציאות שלי ולא להיות מושפעת ממנה, ואז העולם הרבה פחות מפחיד, כי אתה מתחיל לנהל את העניינים. ולשאלתך מרב, אז נכון, אז ה-wake-up call הזה בעצם גרם לי להתחבר מחדש לאותם אנשי מקצוע שתמיד היו בבק מיינד ותמיד היו בסביבה הביתית שלי, אבל באמת עשיתי התנתקות מזה, ואז בעקבות זה, זה מה שקרה לי לחזור. אז הייתי אצל כל מיני מטפלים ואנשים שעוסקים בתחום הזה, אני לא אזכיר כל אחד באופן פרטי, אבל שם באמת היה חיבור מחדש בעקבות החוויה הזאת. לא, את יכולה, את לא צריכה להזכיר שמות, רק תגידי איזה סוג של טיפול רגשי, טיפול אנרגטי, שיחות, כלומר, איזה סוג של טיפולים בעצם, מה הלכת כדי, כי עוד פעם, גם יצאת משם עם כדורים שאמורים לאזן אותך, ואני רוצה שתדברי באמת על, מה קרה, כמה זמן עבר עד שבעצם, האם היה רגע שאוקיי, נגמר, מאחוריי, זה לא יחזור שנית. אגב, אני השתחררתי מהכדורים, זה הדבר הבא שרציתי לספר. זה אחר כך תפרי לנו. נגיע לזה. סליחה, אז שוב תמקדי את השאלה. אני אומרת, א', תגידי באיזה סוג של אנשים, איזה סוג של טיפולים זה, וכמה זמן עד שאמרת, אוקיי, אני בסדר, תללה, ובעצם מתי מגיע הסיפור עם וירוס הפפילומה? מה הצלחת לשנות, מה עשית? על טווח כמה זמן, כי אנשים לא מכירים את הסיפור, ואז בעצם להוביל אותנו לסיפור הבא. אוקיי, אז אני אגיד שבעצם זאת הנקודה שבה התחלתי עם טיפול פסיכולוגי קונבנציונלי, אמנם עם מטפל מדהים ביותר, שמאוד מאוד התחברתי אליו, והוא עזר לי להבין ולפרק כל מיני כעסים שהיו לי. באתי עם משפחה מהממת, אבל מן הסתם, כמו כל ילד, יש חוויות יותר מחוכחות, גם בתוך המשפחה, וגם בחיים, ובמערכות יחסים. גם במשפחות אוהבות יש כעסים, ותנאה, ושיט, ו...
אז היו אלמנטים שהוא מאוד עזר לי לפרק אותם. עכשיו, אני אגיד שהייתי בטיפול כזה 3 שנים, אבל במקביל הייתי גם מטופלת בטיפולים אנרגטיים, וגם על ידי אנשים שקוראים לעצמם מתקשרים, אבל בעצם בתוך, מה זה תקשור? תקשור זה בעצם הבנה של עולמות שהם לא מודעים, הם פחות נגישים לנו, ואז אנחנו בעצם יכולים לקבל מסרים לגבי הסיבה שאנחנו חווים את מה שאנחנו חווים, למה זה הגיע, לאן זה אמור להוביל אותנו, וכל התשובות האלה בנוסף להבנות הפסיכולוגיות ובנוסף לטיפולים האנרגטיים, בעצם יצרו מצב שהגעתי יותר לאיזון עצמאי. עכשיו אני אגיד שלקחתי את הכדורים האלה. גם השינית הלכה למעשה באורך החיים שלך, הרי שינית גם דברים בתכלס, נכון? שימת לב לשעות השינה. מה שינית באורח החיים? Well, I'll ask a question. Oh, sorry. When I ask a question, it slows everybody down. So, okay. As it's very important. We have a lot of people listening. It's very important is that there is no one way to do it. You can be on medication and still get better. You can be getting energetic better. You know, wash and still get better. You can be getting chemo and still get better. You need to understand the mind and body are intimately connected. And if we work with the balance of, like, if you don't judge, you know, we shouldn't judge ourselves. If I want to get radiation because I have, chas v'shalom, you know, a tumor, I'm going to get it, but I'm going to love myself. I'm going to understand myself. I'm going to do it simultaneously because that's my journey and that's my choice. So it's very important to know that, you know, we're talking, this is when we mention the word holistic, mm-hmm. and we're whole, mind, body, and nefesh. And so I just slowed everybody down and I just got to speak. So go ahead. זה היה מאוד חשוב ומקושר מה שאמר טובה. ומרב, לשאלתך, אז שיניתי את שעות השינה שלי, שמתי לב יותר למתי אני הולכת לישון, ושאני ישנה מספיק שעות, כלומר, אני לא חושבת שיש איזה משהו מוחלט לגבי שעות שינה, כמה בן אדם אמור, זה מאוד אינדיבידואלי בראייה שלי, אבל אני יודעת שאצלי, אם אני לא הייתי ישנה 8 שעות, אז הראש היה מתחיל לכאוב לי, כלומר, זה גם אחד מה... אחת מהסיבות שהמיגרנה תקפה אותי ספציפית, כי אני הייתי צריכה להבין מזה, ליצור יותר איזון בחיים שלי. אז שאלת מה שיניתי, שיניתי את שעות השינה, שיניתי את הסטרס, אני לקחתי נורא ללב כל דבר, שום דבר לא היה עובר דרכי, אלא בפנים, דרכי, לא על פניים. כן. מאוד ללב הייתי לוקחת דברים, יותר מדי מחשבה, כמו שאמרתי מקודם על הכל, אז זה משהו שגרם לי להתחיל לסנן, מידע, לא להתעכב על כל דבר, להתחיל לפתח יותר את היכולת לסמוך על עצמי כמו שנתבקשתי, ואז לא לאחס כל כך בכל דבר שקרה בחוץ. אז אוקיי, אז קרה, אז טועים, הכל בסדר, הרמה של הביקורתיות והלחץ שחשתי התחילה להתאזן ולרדת. אלה הדברים ששיניתי מבחינת ההוראה, גם תזונה. היו דברים שהם מייצים מיגרנות, כמו למשל גבינה צהובה, זיתים, שוקולד, אלה היו דברים שהייתי צריכה רגע להוריד מהתפריט שלי. אז כל המכלול ביחד, כמו שטובה אמרה, בצורה הוליסטית, גם ההבנה של התכלית, מה זה בא להגיד לי, מה אני צריכה ללמוד מזה, למה דווקא עכשיו, גם האיזון הרגשי מול התופעות האלה ומול הלחץ הזה שחוויתי מהעולם, וגם האיזון הפיזי שעל ידי תשומת לב לשעות השינה ולאורך החיים שלי ולתזונה, הכל ביחד גרם למערכת שהיא יותר יכולה לאזן את עצמה. עכשיו, פה אני מגיעה לקטע של השחרור מהכדורים. הייתי תלויה בכדורים במשך 3 שנים, כי בעצם עוד לא שמחתי על עצמי שאני יכולה להיות בלי כדורים ולא לחטוף שוב את כיף. עכשיו, צריך להבין שמי שחווה את החוויות האלה, לא בא לך לחטוף שוב את כיף. כאילו זה משהו שאתה ממש ממש בבהלה שעלול לקרות. בתקופה ההיא התחלתי ללמוד באוניברסיטה הקוסמית, שזה מרחב של לימודים שבהם לומדים גם כלים לריפוי,
וגם מודעות. זה בעצם תודעה חדשנית שהיה לנו פרספקטיבה אחרת על כל החיים שלנו, על א', על המהות שלנו, מי אנחנו, מה אנחנו עושים. So you were having a conflict, an inner conflict of like, I want to do well, I want to take care of myself, I don't want to experience an attack. It's like an inner conflict of, you know, it's very interesting because it's important that you obviously saw that as a con, and I'm not sure if that conflict created maybe the virus. I don't know if you're going to get to that. זה לא מה שגרם לווירוס להגיע, אני תכף אסביר מה כן, אבל כן, היה מאבק פנימי, היה מאבק פנימי בין הרצון שלי להיות ישות שהיא עצמאית, שהיא יודעת לסמוך על עצמה ולתת לעצמה את הביטחון, לא להיות תלויה בכדורים, לבין הלחץ הנוראי שהיה מגיע עם כל כאב ראש קטן, בעלה שעוד שנייה הולך לבוא התקף, ואז ממש אחיזה בכדורים האלה. עכשיו, הגעתי, למה אני מספרת על האוניברסיטה הקוסמית? כי את כל מה שעברתי לפני כן, וכבר היו שמה, כמו שסיפרתי, כבר היו שמה הבנות ועבודה. אבל מה שקרה כשנכנסתי לאוניברסיטה, זה שהדברים הסתדרו באופן הרבה הרבה יותר ברור, וקיבלתי כלים שממש יכולתי לאמץ אותם לעצמי, ולעבוד איתם בצורה כזאת, שממש יכולתי לגבות הלכה למעשה את היכולת לסמוך עליי, שאני יכולה להיות עצמאית בריפוי שלי, ואז גם להשתחרר מהכדורים. אני עלה פתאום רצון, שהוא ממש כמעט היה בלתי נשלט, לשחרר את עצמי מהדבר הזה. וזה גם לובה בלחץ ובפחד בגלל כל מה שתיארתי, אבל כבר היו לי הכלים, הייתה לי המודעות, היה לי החוסן הרגשי, והפנימי, לסמוך על עצמי ולעשות את השחרור הזה. ותחשבו ששלוש שנים, יום-יום, הייתי לוקחת שני כדורים ובלחץ לפני כל זה, וישר כאילו לוקחת כדור. אז הגעתי למצב שבו אני גם משתפת שהכדורים מהסוג הזה, הם יכולים גם לפגוע בנו ביולוגית. כלומר, זה פוגע בכבד, ויש לזה כל מיני השלכות לאורך זמן, וממש לא רציתי את זה לעצמי. שיתפת את הרופא שלך ברצון שלך לרדת מהכדורים? שיתפתי אותו, כן. הוא אמר שאפשר לנסות ולראות מה תהיה התגובה, ושזה צריך להיות הדרגתי. כלומר, כמו שאמרתי, מקודם אני הסכלתי באופן לא מודע למגנט לעצמי רופאים, גם הרופא הבא שטיפל בי בפילומה, שהם לא מוחלטים ולא נוקשים כל כך, כלומר, הם די הבינו את הרצונות שלי, והם ידעו לעבוד עם זה, שזה היה מדהים. אבל מה שקרה זה שדווקא לא עשיתי את זה באופן הדרגתי. כלומר, אוקיי, הקשבתי לו, ובכל זאת אמרתי, אני יום אחד פשוט מפסיקה. מפסיקה. והיום אנחנו ב-2020, הדבר הזה קרה ב-2013 כשנגמלתי מהכדורים בעצם, שהפסקתי, ושבע שנים לא היו לי התקפים. אז זה די מדהים בעיניי. כלומר, נתתי לעצמי גושפנקה שאפשר אחרת, שאפשר גם לא להיות תלויה במשהו כימי שאמור לאזן לי את המערכת הביולוגית, וגם לרפא את עצמי מהתופעה. כן, מדהים, מדהים. אז בואי נמשיך לסיפור של הפפילומה, ואז בעצם נעשה conclusion והסקת מסקנות, ואיך אפשר בעצם, מה המתנות שאפשר לקחת מהריפוי שלך. So your old habit, your pattern was to ask the doctor, and even if it was a, you know, a new age doc, would not like new age, it was a less conventional, you know, so it's interesting. And then you said, no, I need to trust myself. So you created your own experience, right? And that sounds oogie boogie, but you said, I am capable of being off the medication and not having an attack. And hopefully, if you would have had an attack, you would have been a loving, self-compassionate person, said, okay, I'm human. My head, you know, this is the human experience. We are human beings. And I think that's the ultimate. That's our next show. Like, you're a human being. You're allowed to fuck up, you know? אני אגיד טובה שני דברים. אחד, כשאיזשהו איתות כזה מגיע, הוא מדבר איתנו,
ברגע שאנחנו מוכנים לקחת על זה אחריות, לראות מה זה מבקש ממני וליצור את השינוי, אם זה לא חצה כבר איזשהו סף של אל חזור, זה לא, אין בזה יותר שום דבר. כלומר, אפשר, זה יכול להשתחרר, כי התכלית כבר נעשתה, היא מוצתה. אוקיי, לקחתי את השיעור, הבנתי מה אני אמורה להבין מזה, עשיתי עם זה את העבודה, זהו. ולכן זה נרפא. עכשיו, דבר נוסף שאני מאמינה, תמיד בגם וגם. כלומר, אני לא נגד הרפואה הקונבנציונלית. כשיש לי איזשהו עניין פיזיולוגי, אני הולכת לרופא. אבל אני לא גם, אני גם לא לוקחת את הרופא כמה שהוא מוחלט. זאת אומרת, אני מבינה שיש לזה עוד רבדים. אני הולכת לרופא כי אני בן אדם אחראי, ובכל זאת אנחנו בגוף פיזי, וזה כמו לקחת את המכונית למוסך. זה המכונית שלי בחיים האלה. אני רוצה לתת לה את מה שהיא צריכה. אבל יחד עם זאת, אני מבינה שיש פה עוד רבדים, כלומר, באיזה בנזין אני ממלאת את האוטו שלי, כמטאפורה לכל דבר אחר, בין אם הוא חומרי תזונתי, ובין אם הוא מחשבות, רגשות, במה אני ממלאת את המערכת שלי, ואיך אני יכולה את זה לשנות. I'm going to put olive oil in your car when the car needs oil. נכון. אז זה מה ש... אוקיי, אז בואי נמשיך בעצם, היינו ב... בוא נמשיך בעצם על ציר הזמן לעבר הווירוס הפפילומה. יש לנו אגב לצופים שלנו, אנחנו רואים את השאלות שלכם, ואנחנו נספר את הסיפור, ואז אנחנו מבטיחים לכם להגיע לשאלות. אוקיי. אז התחלתי מ-2010 עם המיגרנה עם אורה, אחר כך 3 שנים על כדורים, וב-2013 שחרור של הכדורים ובעצם ריפוי מהתופעה. ושנה אחר כך, בדיקת פאפ, מי שמכיר נשים, רגילה, שהתוצאה שלה יצאה לא תקינה, בעקבות זה הליכה לפרופסור בתחום, וביופסיה, כלומר בדיקה יותר מעמיקה מה הבעיה, והתגלה טייפ של וירוס הפפילומה, שההבחנה שלו הוא בעצם טרום סרטני. עכשיו, א', לא משנה מה, ברגע שאתה שומע דיאגנוזה שיש בה את המילה סרטן, זה כבר מכניס אותך ללחץ. כן, בדיוק, אתה לא ישן בלילה, זה נורא נורא מבהיל. ודבר שני, שהטרום סרטני הזה, הוא דרגה אחת לפני שזה מתפתח לסרטן צוואר הרחם. ההשלכות של זה הן שהפרופסור המליץ בעצם לעשות ניתוח הסרת לולאה מצוואר הרחם, על מנת שהנגע, זה נגע, זה לא גידול כמו סרטנים אחרים, זה נגע שהוא לא יתרחב, וכרווקה שלא ילדה, זה יכול היה לגרום לאיום על היכולת שלי ללדת ילדים. אגב, אני עוד לא ילדתי גם היום, אני עדיין רווקה. אבל אני רוצה שהאופציות שלי יהיו פתוחות, וזה משהו שהוא נורא נורא מפחיד, שאולי לא תהיה היכולת. עכשיו, מה שידעתי אבל, הייתה לי ידיעת לב, שהדבר הזה גם כן לא בא סתם, ושאם אני אעבוד עליו, אני גם אותו יכולה לרפא, ואני ממש לא רציתי עניין כירורגי. כלומר, הניתוח הזה היה משהו שמבחינתי הוא big no no. אין מצב שאני עושה. ואם אנחנו... זה קורה באיזה שנה? כלומר, רק... 2014. שנה אחרי ששחררתי את עצמי מהכדורים של התופעה השנייה. עכשיו, למה ברצף הזה? כי אני ממש... את יודעת מאיפה, את יודעת מאיפה קיבלת הווירוס, זה מדבק, זה לא מדבק, כלומר, את יודעת, נאמר לך? כן, כן, זה וירוס שמגיע מיחסי מין, הוא וירוס מדבק, יש חיסון עבורו, אמנם, אבל החיסון לא הוכיח את עצמו בצורה מלאה, ולפעמים אנחנו לא יודעים מתי זה מגיע, ולפעמים לוקחים את החיסון אחרי, ואז זה לא משפיע, יש כל מיני נקודות כאלה, אני לא מתעסקת עם זה, כי זה לא היה בפריים שלי. זה רק מעניין אותי אם נאמר לך איך הוא הגיע אלייך. כן, אבל זה ככה זה. וגם זה שזו הסיבה הפיזית, זאת הסיבה הפיזית, ככה הווירוס הזה מגיע, אוקיי. אבל עדיין, כמו שסיפרתי עד כה, הסיבה האמיתית שבגללו הוא הגיע, היא הייתה משהו אחר לגמרי. כלומר, אני עדיין הייתי ברצף של למידת שיעורי חיי, בוא נקרא לזה ככה. כי דיברנו על זה שאלה היו שנים של התפכחות, של חזרה, מה שנקרא לגילוי המהות שלי וליכולות שלי, לכוחות שלי, לאמונות שלי. חזרה לעצמך.
חזרה לעצמי, כשמהמקום הזה, קצת זמן אחר כך, בעצם יכולתי להתפקס על הנתיב של אני קוראת לזה, אנחנו קוראים לזה, המימוש המועצם של החיים שלי, ואז בעצם להושיט את היד לאנשים כמוני, או עם תופעות נוספות, אבל ההבנות שאני יצרתי תוך כדי החוויות שלי, הן הבנות שאפשר להסיק מהן על דברים נוספים, ובכך לעזור לאנשים. אז למה? נחזור לנקודה שבה את יוצאת ממשרדו של הגניקולוג, שמודיע לך, מזל טוב, יש לך את וירוס הפפילומה, טרום סרטני, שוק לך. בעצם, איך את בוחרת להתמודד עם זה? מעבר לידיעה שהפרופסור המליץ לך לעשות ניתוח לסרת לולאה בצוואר הרחם, ואת יודעת, את יודעת שאת לא רוצה לעבור תהליך כירורגי. אז מה כן? נכון. אז הייתי כבר מטופלת באופן קבוע, אחת לשבוע, אצל מישהי שליוותה אותי, תהליכים רגשיים, נפשיים, שהרבה ממה שלמדתי, הידע שהוא עבר, היו גם חלק מהסשנים האלה, ופשוט באתי לקליניקה ואמרתי לה, תקשיבי, זאת הדיאגנוזה, זה המצב, אני לא הולכת לעבור ניתוח, מה עושים? בואי, זה הפרויקט שלנו עכשיו. זה הפרויקט. וכמובן שזאת תכלית חייה גם כן, אז היא לקחה עליי חסות על הפרויקט הזה, והתחלנו לבחון את הסיבות שבשמן זה הגיע, כי אמרנו שלכל דבר יש תכלית. אז אם אני מסתכלת על האיבר עצמו, צוואר הרחם, באמונה שלי מהעולמות שמהם אני מגיעה, אם אנחנו מדברים רגע על המרכז הזה, זה כל... יש לנו מרכזים אנרגטיים בגוף, נקראים צ'קרות, והמרכז הזה אמון בעצם על הביטחון הקיומי, על הזכות להיות בחיים האלה בכלל, זאת אומרת, הזכות לקיום שלי, שהיא אינה תלויה בדבר, אלא מעצם היותי. אני אז הייתי בן אדם מאוד מאוד מרצה, זה בא לידי ביטוי בכל מיני ערוצים, זה היה גם במובן של לעמוד בסטנדרטים חברתיים ונורמות חיצוניות, כמו שדיברנו קודם, זה היה אפילו בעניין של משפחה, זאת אומרת, להיות הבת שרצו שאני אהיה, ועוד פעם, יש לי משפחה מהממת ומקסימה, וזה לא שהיה שם איזו הכפפה עליי על משהו, זה היו אלמנטים שאני בכלל ייצרתי לעצמי. אחר כך בדיעבד בשיחות בינינו, אגב, זאת אומרת, חלק מהדברים היו דברים שאני בכלל המצאתי לעצמי, שהם לא היו במציאות בכלל, אבל זה מה שאני חשבתי. זה הפרשנות הפנימית שלך. בדיוק. או למשל, הייתי במערכות יחסים שבהן הייתה לי אקסיומה פנימית שאומרת, שאם אני אומרת לא למשהו, אז אני ננטשת, אני נעזבת, לא אוהבים אותי. וזאת אקסיומה שהיא פחד קיומי. ואז בעצם עשיתי המון דברים שהם לא היו באישור קו עם הרצון האמיתי שלי, כמה אנרגיה מוציאים על דבר כזה כשאתה מתנהל ככה. אז המון הפריצוי על מנת לקבל אהבה חיצונית, מבחוץ. אבל מה? בתוך המערכת הפנימית בור. כלומר, אני מנסה להשיג דברים מבחוץ כדי להתמלא, כדי למלא את עצמי באהבה עצמית טובה, הזכרתי את זה קודם, אז הנה זה מגיע. אבל בעצם אין שם משהו שיקלוט. עכשיו, אם אני מדברת על צוואר הרחם, זה המקום שאליו אנחנו קולטות, נשים, מפרים אותנו דרכו, נכון? אז אצלי לא היה מה שיקלט, כי אני בעצם לא נתתי לשום דבר להישאר בתוך המערכת שלי. הכל זלג החוצה. אז עבדתי בהייטק והתפרנסתי מהמם, והכסף הזה הלך לאבדון, כי כל הזמן הייתי במסעות קניות כדי לפצות את עצמי. כי הרבה פעמים עשיתי דברים שהם לא מה שאני רוצה, אז בקניות אני עצמאית, בקניות אני קונה מה שבא לי, לא משנה איך החשבון בנק שלי נראה, או הזנה חיצונית ממערכות יחסים שביקשתי מהם אהבה. עכשיו, הייתי במערכות יחסים עם גברים שמאוד אהבו אותי ומאוד העריכו אותי, אבל אני לא הצלחתי להתמלא מזה. אז זה כמו מרדף שאין לו סוף. דבר נוסף שהיה שם זה עניין הגבולות, כלומר, שיקול הדעת, היכולת להגיד, זה לא נכנס אליי. אמרתי מקודם שהייתי מערכת שהכל עבר דרכה, לא חלף על פניה, לא היה לי את הסינון הזה. ואז בעצם צוואר הרחם הוא המקום כן על הדימויים, אולי זה מביך פה קצת אנשים, אבל זאת האמת שדרכו נכנסים אלינו.
ואם הכל נכנס, אז אין גבולות, כן? והרחם הוא בעצם מקום שאמור להיות מגן, שאמור להיות עוטף, שיש לו גבולות. זה שיעור שהייתי צריכה ללמוד. לכן אני מאבחנת, הבחנו ביחד בתוך הטיפול את התופעה הזאת כמשהו שקרה לי להתעורר מהמקום הזה ולהתחיל, א', לייצר גבולות פנימיים, שהשדה לא יהיה פרוץ, ב', לא להכניס כל דבר, וג', לא לרצות, לא להיות יותר בריצוי, לא להיות יותר ברדיפה של הזנה מבחוץ למשהו שאני אמורה לתת לעצמי מבפנים. עכשיו, אתם רואים את הרצף, כלומר, דיברתי על זה קצת גם בעניין של המיגרנות. זאת אומרת שזו הייתה השנה הנוספת שבה התמודדתי עם הפפילומה, היה ממש רצף. זה היה מדרגה הבאה. מדרגה הבאה, בדיוק. בדיוק. עכשיו, אז בעצם, אז אם שואלים אותך שאלה פשוטה, אז בעצם בשביל להעביר את וירוס הפפילומה, בשביל, מה בעצם קורה, רק תסבירי לנו ברמה הפיזיולוגית, את בעצם ניטרלת את הווירוס, הוא נעלם, הוא יצא, כלומר, מה קרה, את בעצם דיברת כרגע על הבנת המקורות הרגשיים, נכון. שבגינה מופיע הווירוס, הווירוס כמערכת התראה, כמערכת שדוחפת אותך לשינוי ולהשתנות, כדי שתוכלי יותר קשובה לעצמך ולהכיל את עצמך ולשים את עצמך במקום הראשון. זה מה שבעצם הווירוס בא להראות לך, ולכן הוא גם הגיע שם, במקום הזה. זה ברמה הרגשית, נפשית, הבנת את הדבר הזה. האם עשית דברים נוספים מעבר לזה בשביל להעלים את הווירוס? ככה אומרים? כן. וזה בעיניי הדבר, מה שעשית כרגע, מה שדיברת כרגע זה הדבר בעיניי. נכון, כי כשאנחנו מבינים את התכלית, למה זה בא דווקא בזמן הזה, ולמה במקום הזה, ולשם מה, אז נכון, נוצר הריפוי. אבל כן, תמכתי את זה בכמה דברים. א', אני אתחיל מהסוף, אוקיי? אני אתחיל מזה שכשבאתי אחרי חודשיים, אמרתי שהלכתי למטפלת עם פרויקט, אנחנו מסתערות על הדבר הזה כדי להחלים אותי, ושאני לא אצטרך להעביר את לעבור את הניתוח הזה. אז כשבאתי אחרי חודשיים לפרופסור כדי לקחת שוב דגימה, הוא אמר לי, אני לא מאמין, זה פאטה מורגנה, הנגע נעלם. אני לא אשכח את הרגע הזה, כי זה היה פשוט מדהים לראות את הדבר הזה עובד הלכה למעשה, כי איך אמר טובה מקודם, בוגי בוגי, אנחנו מדברים את הדבר הזה, ואנחנו לא באמת קולטים, שזה אשכרה מגיע עד לפיזי ויכול לשנות משהו. וכשהדוקטור מסתכל ואומר, אני לא מאמין, זה פאטה מורגנה, אז אני ידעתי שזה עובד, אבל הנה אני מקבלת את הגושפנקה שזה באמת התנקה, שזה באמת סיים את תפקידו, שבאמת הצלחתי להשפיע על זה. עכשיו, מירב, איך עשיתי את זה? אז א', על ידי ההבנות שדיברתי עליהן, אבל מה עושים עם ההבנות האלה? עכשיו צריך רגע הלכה למעשה להוריד לקרקע. לאיזה מקולת הולכים עם ההבנות האלו? בדיוק, אז אני תמיד אומרת שזה כמו, נכון, כדי להימנע משפעת, אז מתחסנים ואז רגע חולים, כי אז הגוף מפתח נוגדנים, אוקיי? אז כאילו טיפלתי בבעיה בבעיה, זאת אומרת שהדבר שהכי הפחיד אותי זה לבוא ולהגיד לא, זה לא להיות יותר בריצוי, נכון? זה לעשות שיקולי דעת, אז לצורך הדוגמה, בן הזוג רצה לצאת לאיזשהו טיול ולא התאים לי, אמרתי לא, זה היה פחד תאומי מבחינתי, אבל רגע עשיתי את הדבר שהכי הפחיד אותי, וניסיתי לצאת את הקונטרה, אז לקחתי את מה שדיברנו בחדר, הדבר הזה הגיע כי, א', ב', ג', עכשיו מה זה אמור ללמד אותך, את אמורה לעשות יצירת גבולות, לקיחת אחריות על מה את באמת רוצה, להיות קשובה למה בא לי או לא בא לי, ולפי זה להצליח להגיד את הלא הזה. ואז כשאמרתי את הלא הזה, אני, אגב, פרסמתי לו מזמן סרטון שסיפרתי איך יצרתי את האוטו שלי, שזה גם היה על אותם הקשרים, אז גם שם סיפרתי את זה, אבל זה נכון, קודם כל, לריפוי מווירוס הפפילומה, שהצלחתי להגיד לא, וראיתי שהאדמה לא רעדה, ואף אחד לא עוזב אותי, ואני עדיין בסדר, ואז לאט לאט אתה מפתח ביטחון שהאקסיומה הזאת היא בעצם אקסיומה שאתה המצאת לעצמך. ואתה טיפחת אותה שנים על גבי שנים, ובפעם האחת שאתה מסכים לעשות משהו אחר, אתה רואה
זה לא כזה נורא כמו שחשבת, או שאין בזה ממש. והחיים פשוט משתנים, זה פשוט משנה חיים, הסוויץ' הזה במוח, השינוי של המיינדסט, ההבנה. אז כן, תמכתי את זה בהלכה למעשה בבחירות הקטנות שלי. השתניתי. טוב, אני אגיד גם, אני באה ממשפחה רומניה, זה אומנם המרוקאים של האשכנזים בשפה הכי פשוטה, אבל יש לזה היבטים פולנים, בוא נגיד ככה. להגיד שאני לא באה לארוחת שישי? וואו, מה שנקרא, וואו, אוקיי? וגם פה הייתי צריכה להתאמן על איך אני לא מאכזבת את המשפחה שלי, את ההורים שלי, איך אני יוצרת לעצמי מצב שבו, פה אני יכולה אגב להגיד שזה למשל אח שלי, אור, שהוא מאוד מאוד טוב בדבר הזה, וזה משהו שאני למדתי ממנו, הוא קטן ממני בחמש שנים, והוא תמיד ידע לייצר את הגבולות, ולהגיד את הלא הזה, ולהרגיש מה זה סבבה עם עצמו, שהוא מסורי מצפון, שהוא רגשות אשמה, שום דבר. וגם את זה, אני אומרת, זה לא סתם שאנחנו התגלמנו לאותה משפחה, כי כל אחד בעצם מלמד את השני משהו, וכל אחד משלים עבור השני משהו. אז זה משהו שאני התבוננתי עליו, ובעצם יכולתי, כשהבנתי את ההקשרים, מה שדיברתי מקודם, הוא היה כוח עזר בלי שהוא ידע שהוא כזה בכלל. כלומר, למדתי ממנו לפתח את היכולת הזאת. ואז הלכה למעשה, גיביתי את זה בבחירות שלי בחיים, וזה משהו שמאוד עזר. עכשיו, אם אנחנו מדברים על תזונה, אז אחד מהדברים שהפרופסור אמר לי, שכל עניין שקורה בצוואר הרחם, קשור גם למתיקות. זאת אומרת, אני הייתי צורכת המון המון שוקולד, המון המון שוקולד, וברמה המטאפורית, מהעולמות שלי, זה כמו לצרוך מתיקות מבחוץ, כי אין מספיק מתיקות מבפנים. לא אהבתי את עצמי מספיק. ביקרתי את עצמי נורא. אמרתם על המשפחה, המשפחה לא הייתה צריכה לבקר אותי, זה אני משות על עצמי. אוקיי? יש לי סיפור. תודה, אני מסתברת לבד. בדיוק. יש לי סיפור שאני חושבת שאפשר להביא אותו דווקא כאן, שהלכתי לשטוף את האוטו שלי, ויש את המסוע הזה, האוטומטי, שנוסעים עליו בשטיפה, ואחר כך כשאתה מגיע לרמזור, אז הרמזור אמור להיות ירוק, כדי שאתה תמשיך לבד, תכניס לדרייב ותמשיך לשטיפה הידנית. והרמזור היה בכלל מופנה לכיוון אחר, לא ראיתי אותו, הגעתי לסוף של המסילה, וראיתי כבר שאני עומדת, וחשבתי שכבר אפשר להתקדם, הכנסתי לדרייב והתקדמתי. בא לעברי אחד השוטפים שם עם צעקות, ועם הידיים, ומשהו מאוד מאוד מאיים, וגם ברוסית, אז לא הבנתי שום דבר, רק הבנתי שעשיתי משהו נוראי, ובעצם אחר כך הבנתי שהייתי עלולה להרוס להם את המסילה הזאת, וזה גם היה אחרי הקורונה, ותקופה שהם לא עבדו, דבר כזה עולה לתקן 80,000 שקל, וזה באמת מלחיץ. עכשיו, בהתחלה, הוא צועק עליי, כלומר הוא לא מבין איך אני מלכה את עצמי כשאני עושה טעות, ואוי ובוי, לעלות לבן אדם כל כך הרבה כסף, ואם הייתי הורסת משהו, המערכת הפנימית שלי הייתה בביקורת ונוקשות על עצמי ברמות. ובאוטומט, עכשיו אני מספרת סיפור שקרה בקורונה, תחשבו שזה מיליון וולטים נמוך יותר ממה שהיה בשנים שחטפת. זאת הגישה אוהבת, את אומרת זאת הגישה אוהבת. זאת אומרת שאז הלקטתי את עצמי כל כך ונדרשתי ללמוד רכות לעצמי ואהבה לעצמי וקבלה את עצמי. להכיל, שמה, את עצמי. להכיל את עצמי, הרחם, אפרופו, נכון? אז המתיקות הזאת שניסיתי להשיג דרך השוקולד, היא נאלצה להיפסק, כי אמרו לי, חברה, הסוכר הזה מעצים את התופעות האלה, את לא יכולה להמשיך לאכול את זה. אז גם זה שרת את היכולת שלי לפתח את המתיקות הפנימית, את האהבה לעצמי, את הקבלה לעצמי, מבלי להיות תלויה בגורם חיצוני שיזין אותי בזה. כן. וואי, דיברתי. בסדר, שיש דברים מה להגיד. ועשית גם עבודה אנרגטית, אני משערת. נכון. והדבר הנוסף זה באמת שימוש בכלים אנרגטיים שתמכו את הריפוי של המקום הזה. את ההחלמה שלו. כן. אני רוצה, עוד פעם, אני בכוונה ביקשתי מרוני לספר את זה, כי אנחנו כל הזמן, אנחנו מדברים על זה שישנם, לאלו מביניכם שצופים פעם ראשונה במידעים אלו, ישנם ארבעה ערוצים שבהם מתפתחת מחלה, פיזי, נפשי, אנרגטי ורוחני, ולכן יש גם ארבעה ערוצי ריפוי. וחלק מאיתנו יאלצו לעבוד גם בערוץ ריפוי הפיזי,
שזה הערוץ הכי גדול, שזה תזונה ואורח חיים ושינה ומים ונטורופתיה וניקוי רעלים, כל הדבר הזה, כמובן גם עם טיפולים קונבנציונליים, ויש את ערוץ ריפוי הרגשי, הבנת המקורות הרגשיים של הכאבים שלנו ושל המחלות האלו, לשם מה הם הגיעו, מה הם בעצם, מה הנפש שלנו זועקת הצילו, דרך הפתולוגיה, והעבודה האנרגטית. שבוע שעבר היה לנו פה דוקטור נאדר בוטו עם שטיפה אנרגטית, אבל יש המון סוגים של עבודה אנרגטית, וכלים אנרגטיים בעצם לפתוח את החסימות האלו ולשחרר אותם שלל רב, וגם כמובן עבודת התפטרות רוחנית, שברמה רוחנית מחלה נוצרת שאנחנו מתרחקים מעצמנו, מהמהות המזוקקת שלנו, ועבודת ריפוי בערוץ הרוחני זה בעצם לחזור לעצמנו, להקשיב לעצמנו, בפשוט של הפשוט, להקשיב לווייז הפנימי, לכולנו יש מערכת ווייז פנימית. אז חלקנו רק ישנו תזונה, או רק יבינו את המקור הרגשי, וחלקנו יצטרכו לעבור בכל אחד מארבעת הערוצים האלו, אפרופו מחלות כרוניות שהן לאורך זמן, בדרך כלל נדרשת עבודה, וצריך גם לדעת לקטלה, כי הרבה פעמים יש בלבול, רגע, אז מה אני עושה? אני עושה דיקור זה אנרגטי או פיזי, אז ככה רציתי שתספרי שעשית בעצם עבודה בעצם. אוי, איבדנו את מרב. הלו? כן, הנה את איתנו. חזרתי, נעמתי לעצמי איזה דקה, לא, כי אני אהבתי את המיקרו, אבל לא שמעתי כלום. באיזה שלב איבדתם אותי? שמענו אותך הכל, זה היה ממש לשנייה. רציתי להוסיף אבל על מה שאמרתי, אם אפשר. עוד דבר שאפשר להבין מזה, כי זה גם כמו צדה לדרך לאנשים אחרים, גם שמתמודדים עם אותו הדבר, אבל גם שהאלמנטים שאפשר לשלוף מזה ולשים את זה על דברים אחרים, אז מהעולמות שלמדתי, הרוחניים והאנרגטיים, מה שגורם לסרטן בעצם, זה קומבינציות, אם אני מדברת על היסודות, זה קומבינציות של אש ומים. עכשיו, מה זה אש? אש זה אש הרצון שלנו, זה התשוקה שלנו, זה הניצוץ שלנו בעצם, זאת אומרת, זה המקום, אם אני מדברת על רחם, זה המקום שלי לצאת ממנו לעולם, להיות נוכחת, להביא את הרצונות שלי לידי הגשמה וביטוי, ומה שקורה זה שמגיעים המים כרגשות לא תומכים. המערכת הרגשית. המערכת הרגשית שמחבה את האש, ואז בעצם נוצר חיכוך, נוצר מאבק פנימי, שיוצר דלקת, או יוצר סרטן, נגע סרטני. זה המקור לחלה הזאת. עכשיו, אם לוקחים את זה לעבודה, אז אני מסתכלת, סיפרתי פה שהרצונות שלי היו אחרים ממה שעשיתי בפועל. כלומר, רציתי ולא רציתי, כן? או התקשיתי להנחיח את עצמי בעולם ולעמוד בזכות עצמי. זכות הקיום שלי הייתה כל הזמן בהתניה. אם אני מרעיפה על מישהו, אם אני נותנת, אם אני מחבקת, רק אז יש לי זכות קיום, רק אז אני נוכחת. לא מעצם היותי. וזה עוד משהו שהיה נדרש לי לתת לו את הפתרון, כדי לשחרר את ההיבטים האלה של החיכוך הפנימי, של המאבק. כן, כן. ובעצם עוד פעם, אם אני מסכמת את הדבר הזה, אז עשית את העבודה בכל הערוצים שמנית. ובעצם אחרי חודשיים, בום, נעלם. ואני גם אגיד שלמדתי מזה, כלומר, אחרי, מדברים על זוגיות, מערכות יחסים לא תומכות, אז אחרי הדבר הזה בעצם הבאתי את עצמי למצב שבו יכולתי למגנט זוגיות כבר תומכת ותואמת, שהיא הייתה שונה בתכלית השינוי מכל מה שהיה לי עד אותו יום, כי בראייה שלי אנחנו בעצם מושכים לעצמנו את מה שדומה לנו, דומה מושך דומה. ואם בתוך המערכת שלי היו היבטים של חוסר אהבה עצמית ושל חוסר היכולת,